בפרט השקד הזה. זה אפשר לקטוף אותו, להחמיץ אותו או לאכול אותו ככה עם שתייה חריפה. ובין כמה עץ? 60. לא, אבא שלי. אבא שלך. אני הייתי בתיכון כשהוא נטע אותו. להיות חקלאי זה לאהוב את האדמה. את מה שאתה מגדל, אתה נהנה מזה. נולדתי בעיראק, גדלתי בכפר תבור, ועבדתי בחקלאות כל ימי חיי. כפר תבור הוא מקום יפה, מדהים. אני אוהבת את המקום. אתה הולך בשדות, יש עונה של פריחות, יש עונה של פרי, יש עונה של יובש, כל דבר יש לו את היופי שלו בעונה שלו. הכיף שעוזרים, ויש תנובה, והפירות היפים, והירקות ששיבטנו לחול. ערך הקרקע הוא משמעותי ביותר עבורי. חשוב לי ביותר שישמר הקרקע לדורות הבאים, וידינו שימשיכו לדאוג שכאן תהיה חקלאות. אם לא תהיה פה חקלאות, לא תהיה פה מולדת.